לא נעים. באווירה, סרטונים וחשיפה. שוב אנחנו למה מה? מי בוחר כמו צונאמי? לא, אנחנו באמצע רגע. שנייה, לא, אנחנו באמצע. אני מדבר לך. נכון? רגע, נכון, יש קוראים לזה. לא רואים בכלל את שם כזה, יצור כזה, שהוא נראה כמו מנגו. די, נראה כמו מנגו. נכון? נראה כמו... לא, תקשיבו על זה, די. תקשיבו על זה באמת. לא, שימו לב, זה גם שחור. זהו, אני כאילו רק זה היום, ובום, לא ממומן בכלל, אני פשוט אוהבת אותה מאוד, כאילו, בשורשי נשמתי. יאללה, תעמיסי. יש פה נשמה. אני מציירת עכשיו סרטון לזומבה, כולם תאמינה, שתי דקות, אנחנו פשוט לפנן, 3, 4. תצלמי אותה, מהר. לא, חותני שלא מצלם. שרבבה. אהוב עליי, די. תפסות על העץ. מזדקנות. לא, מההתחלה בנות. רואים אותך והכל נכנס לפיג'מה. ברגעים אלו, מה יש לך לומר לעם ברגעים אלו ששייכו, אבל בטח נורא מרוגשת. מאוד מרגש. כן.